במים של חומצה היאלורונית הוא תהליך ארוך וקשה. לא, זה לא כמו מלח, כי מלח מתפרק להיות נמייה ונמס. חומצה היאלורונית היא רואה כולה גדולה הזאת. צריכים לחמם אותה בכמה שעות, אחר כך לקרר. בקיצור, זה לוקח תהליך ארוך. אנשים לא מבינים, אני ראיתי, שברגע שהחומצה היאלורונית יושבת במים כמה שעות, א', היא בחזרה, היא מתאגדת אחת לחברתה, מולקולות מתקברות, יש אגרגנטים, היא בחזרה גדולה, ובנוסף, היא מסופחת את המים כבר מהמים. זאת אומרת שמה ש... ואחרי זה שמכניסים אותה לקרם ומורחים את הקרם, בעצם השנייה, זו חומצה מה שהיה בהתחלה, כאילו חומצה היאלורונית גדולה. אולי יש איזה מי שעשה את זה נורא מהר, או איזשהו הצליח להכניס, יש לו איזה אינפקט, אבל עדיין זה הרבה פחות. כל החידוש בטכנולוגיה החדשה שלנו, היא שהצלחנו למזער את החומצה היאלורונית בתוך המים. ואז מיד אנחנו מעבירים אותה לחומצה. להסליחה, לקרם. זאת אומרת, אין לנו תהליך שלוקח שצריכים להעמיס אותה. אנחנו לא עובדים על המוצא. אנחנו מלכתחילה שמים את החומצה היאלורונית במים, ומשים אותה, עוברים באמת את כל התהליך הארוך הזה, ואז ממזערים אותה ומיד שמים אותה בקרם. לכן היא נשארת ממוזערת, וזה באמת הייחוד של הקרם הזה, שיש לו באמת חומצה היאלורונית ממוזערת. עכשיו, טוב, זה אולי ההזדמנות באמת להראות את כל האנשים שהשתתפו במחקר. אז כמו שאמרתי לכם, ענת ליקובסקי, היא באמת השותפה המלאה שלי, ואחרי זה יש פרופסור גדנקן, שהוא מהמחלקה לכימיה, ויש את פרופסור דרור פיקסלר, מהנדסה, וטימפר יריב, שהיא עושה עכשיו דוקטורט על הטכנולוגיה הזאת. עכשיו, הייחוד, יש עוד ייחוד לקרם הזה של... הקרם הזה של חווה, וזה שאנחנו הצלחנו לשים בקרם לא רק את המולקולות הקטנות של החומצה, אלא ביחד איתה אנחנו שמים גם מולקולות גדולות של החומצה היאלורונית, ואז תקשיבו טוב מה קורה. המולקולות הגדולות לא נכנסות, הן יושבות על האור. עכשיו, הן צוברות את המים, וכמו שאמרתי, המים הוא הלחותן הכי טוב. זאת אומרת, המים הוא עושה את החרירים באור להיות יותר פתוחים. ואז החומצה הקטנה, המולקולות הקטנות, נכנסות לתוכו. אני לא יודעת אם הציור הזה מוכן כבר, אבל צריך להיות לך... הוא מוכן? יופי, אז לא, רק איך אתה ראה אחר כך? אנחנו באמת רואים, זאת אומרת, ניסינו לאייר שהחומצה הגדולה נמצאת מעל פני האור, ואז הקטנים, המולקולות הקטנות, חודרות לתוך האור. שזה באמת נותן עוד יותר, וכמו שאמרתי, החומצה הקטנה שנכנסת לתוך...